היום אני מגיעה לכאן עם הפריבילגיה העצומה והכל כך לא ברורה במחוזותינו להדליק משואה של ניצחון. אני גילי רגב יוחאי. אני יוסי וולפסון. אני ענת מטר. מתכבדת להדליק משואה זו בשם הרופאות והרופאים הנלחמים בימים אלו בנגיף הקורונה. לכבוד התנועה לשחרור בעלי החיים. לכבודם של האסירים הפלסטינים הפוליטיים. למען קידום המאבק של הדור הצעיר בישראל לבניית חברה צודקת, סובלנית ושוויונית. הזכות לבריאות היא מרכיב מרכזי בעוצמה הלאומית, לא פחות מהעוצמה הצבאית. המשימה המוטלת עלינו היום ביחד היא להפגין אומץ אזרחי, לא לתת לפחד לשתק אותנו. אני קורא לכולנו, אומני ישראל, לראות בתיקון הפוליטי, החברתי, והמוסרי את תכלית היצירה שלנו. אנו כאן כדי לקדם שוויון ולהיאבק בגזענות. אנו כאן כדי לתמוך בכל המוחלשים שהממסד בישראל מחליש. אנו כאן כדי להיאבק בכיבוש ולמנוע סיפוח משיחי. אנו כאן כדי לקדם זכויות אדם אוניברסליות ולהיאבק בלאומנות צרה. אני מבקש להקדיש את המשואה הזאת לחברי שתי קבוצות שפועלות במישור המשפטי בשתי עתירות לבית הדין הגבוה לצדק. הראשונה דורשת שינוי קריטי בחוק הלאום כדי שיקבע את מעמדם של המיעוטים המושפלים והמודרים לצד ובשווה לזה של הרוב היהודי. העתירה השנייה דורשת למנוע הקמת ממשלה ועמידה בראשה ממי שמואשם בעבירות קשות שיש עם אנקלון. גדלתי בנצרת, בסביבה פלסטינית וערבית, במציאות שיש בה הפרדה בין יהודים וערבים. במציאות זו קיימות מעט קבוצות הפועלות במשותף לסיום הסכסוך. כפעילה פלסטינית אני מרגישה אחריות לפעול לתיקון המצב. אני עומדת היום והגעה בכל בני הנוער והצעירים והצעירות הפלסטינית והיהודיות שמצטרפות אלינו מדי שנה ומעיזות כנגד כל הסיכויים לפגוש את האחר. חוק הפיקדון הארור, שנכנס לתוקף במאי 2017, גרם לכך שאנשים נאלצו להתחיל לקצץ. 3 שנים, 4 דיונים, המון תגובות בכתב, בהם עשינו הכל כדי לשכנע את השופטים שהחוק הזה רומס את זכויות היסוד של קהילה הזכאית להגנה. בעושק ובגזל הסכינן, כתבו השופטים. צעד מרחיק לכת בבחינת גזל הדל והגר. לכן, היום אני מגיעה לכאן עם הפריבילגיה העצומה והכל כך לא ברורה במחוזותינו, להדליק משואה של ניצחון. הדרך לצדק אמיתי עוד ארוכה, אבל בשבוע שעבר נתנו לאלפי אנשים תקווה שיוכלו לתמוך בעצמם, עם כספם שלהם, בתקופה הקשה שעומדת בפנינו. החזרנו להם את הכבוד ואת האמצעים, ושוב יכולנו להציע לאנשים צדק ולא צדקה. המקום בסולם הפערים מוקצה לפי מעמד, גזע, לאום, עדה. בתחתית הסדר הזה, במרתפי התופת, שם בעלי החיים. כבשנו את אדמותיהם וכיסינו אותם בסלמת בטון ומלט. את לידתם וגדילתם ניסחנו כתהליך ייצור, את גופם הפכנו לסחורה. אני מדליק משואה זו לשחרור בעלי חיים ולתפארת ההתנגדות לסדר הקיים. האתיקה הרפואית, כמו המוסר היהודי, מחייבים אותנו במיוחד לגלות חמלה כלפי הנידחים ביותר המצויים בקרבנו, כמו מבקשי המקלט והפליטים חסרי המעמד, האסירים בבתי הסוהר ושכנינו הפלסטינאים. באוגוסט שעבר הגעתי למסקנה שאני בוחרת לסרב. נחלטתי למשך 74 יום בכלא צבאי. בואו נשאל שאלות אמיצות וממוקדות על איך אנחנו, הצעירים, יכולים לחולל שינוי מהותי בישראל. בואו נאבק בפחד, בשנאה ובתרבות השקר. בואו ניקח את עתידנו בידינו. וניצור חברה שנוכל להיות גאים בה. אנחנו, אומני ישראל, חייבים לעורר חמלה אל האדם באשר הוא אדם. נכון,
קל לנו יותר לראות את סבלם של בני משפחותינו ושכנינו הקרובים לנו. רבים מאיתנו רואים גם את סבלם של חרדים בבני ברק ובירושלים. אבל רק מעטים בינינו רואים את סבלם של הפלסטינים בעזה ובגדה המערבית. הנמצאים תחת כיבוש כבר 53 שנה. זהו החוב המוסרי שלנו ליצור למען שוויון, למען שלום, למען אחווה, למען צדק. ועכשיו יותר מתמיד למען חברה דמוקרטית ראויה שיש בה חמלה לכל. אני מדליקה משואה זו לכבוד הסטודנטים הפלסטינים העצורים והאסורים, כ-200 במספר. פעילותם בתאי הסטודנטים בקמפוס מוליכה למעצרים ממושכים, ללא משפט, או על סמך כתבי אישום פוליטיים במובהק. משואה זו מוקדשת לכבודה של האקדמיה הפלסטינית, המנסה לשרוד תחת הכיבוש והדיכוי. היא מוקדשת גם לכבוד האקדמאים והאקדמאיות הישראלים והבינלאומיים, המבקשים להוקיע את השאננות והאטימות שמפגינה הקהילה האקדמית כלפי ההפרה הבוטה והמכוונת של עקרון החופש האקדמי על ידי הכיבוש הישראלי. אני מדליקה משואה זו לכבוד ההתנגדות. לצד גל המפוטרים ישנו גם גל של מתאגדים חדשים, מלאי אנרגיות ומוכנים להיאבק על זכויותיהם. אני גאה להדליק משואה זו לכבוד כל מי שפועל ופועלת לבנות חברה צודקת וחומלת יותר. כל מי שמייצרת עוד ועוד מרחבים דמוקרטיים של מאבק קולקטיבי. נגיף הקורונה גם נתן מקום לגילויי אחווה, רעות וערבות הדדית. לימד אותנו צניעות מהי. אני מדליקה משואה זו למען התקווה שנקום מהמגפה הזו לעולם טוב יותר. ביום שאחרי הקורונה, לא בטוח שישראל תחזור להיות דמוקרטיה. עושה רושם שבחסות משבר הקורונה והפאניקה הכללית שהוזרה בציבור, מדינת ישראל מנצלת את המצב על מנת להעמיק את המעקב של האחרינו. זה התחיל עם האפשרות לתת לשבק לעקוב אחרי מיקום המכשירים של חולי הקורונה והמבודדים. המשיך בהצעה ששר הביטחון, נפתלי בנט, לערב את חברת הריגול NSO במעקב אחרי אזרחיות ואזרחים, עם מערכת שתדרג את כולנו לפי ציון, ממש כמו שעושים בסין. הקורנומטר הלאומי יודע למפות את כל אזרחי ישראל על בסיס איכונים סלולריים, על בסיס מידע רפואי. ועד השגעת האחרונה, לפי הממשלה מבקשת לחייב את כל מי שיחזרו לעבודה, להתקין את אפליקציית המגן של משרד הבריאות. אם עוד לא הכרתם את האפליקציה הזו, אז תדעו שהיא אוספת את כל המיקומים שלנו מהשבועות האחרונים דרך הטלפון שלנו, ומשווה את המיקומים למיקומם של חולי הקורונה. בהתחלה, וגם כרגע צריך לציין, הורדת האפליקציה הזו היא וולונטרית, כלומר אין חובה להוריד אותה, ולכן זה עוד איכשהו נסלח. אבל כל האמצעים האלה מבחינתי משמעותם אחת. המדינה רוצה לדעת בדיוק איפה כל אחד ואחד מאיתנו נמצא כל הזמן, וזה מסוכן מאוד. אז נכון, בואו לא נתאמם. כל אפליקציה כמעט בטלפון שלנו עוקבת אחרינו. אם זו גוגל, פייסבוק, אמזון, או אפילו זו של הפיצריה השכונתית. אבל ליוסי מהפיצריה אין צבא, כוחות בילוש, או אפילו נשק. חוץ מהבקבוק של הטבסקו אולי. וכשנתונים כאלה נמצאים בידי הממשלה, זה מתחיל להיות מסוכן. ואתם יודעים מה הכי מדהים אותי? כשאני מדבר עם גורמים שאחראים לכל אמצעי המעקב האלה, הם מספרים לי שמהן אין אסטרטגיית יציאה. כן, כן, מה שאתם שומעים. מה יעשו עם המידע הזה ביום שאחרי הקורונה? אף אחד לא יודע. מה זה אומר? שמצאו פרצה לבטל לנו לחלוטין את חופש התנועה, הביטוי, הפרטיות והכבוד. וכמו שאנחנו מכירים ממשלות, הן לא ירצו לוותר על הכוח שלהן בקלות או בכלל. ביום שאחרי הקורונה, לא בטוח שישראל תחזור להיות דמוקרטיה. ואסור לנו לשתוק. יש סכנת קריסה אמיתית של ארגוני החברה האזרחית וארגוני שינוי חברתי בפרט, ואנחנו שותפים לקריאה לסייע. פתחנו מוקד חם, קו חם, שנקרא ייעוץ עזרה ראשונה ארגונית, ערה, שזה ככה נותן מענה למנכ״לים מהיום למחר, שזה משהו שאנחנו לא מתורגלים אליו בשגרה. והיא חושבת שהדילמה המרכזית היא בעצם שאלת המשימות שלי, זאת אומרת, מה אני מפסיק? מה אני ממשיך ומה אני אולי מתחיל מחדש. אנחנו ארגון לובי, ובעצם אנחנו עובדות מול כנסת וממשלה, ועובדות על הצעות חוק ומדיניות,
ופשוט מכורח הנסיבות ככה פחות או יותר הפכנו לארגון שטח, כי כמות הפניות אלינו, אני לא יכולה אפילו להגיד שילשה את עצמה, חימשה את עצמה, אני לא יודעת, פשוט הוצפנו בבעיות שאין להם פתרון, ושכן, צריך לפתור אותם ברמת המדיניות והממשלה, אבל יש גם כאן ועכשיו, ופשוט התחלנו לפתור דברים בשטח, שזה ממש לא מטרת הארגון שלנו, אבל התגייסנו כי זה כורח השעה. אנשים היו מאוד מאוד במצוקה. גורמי הסיוע הרגילים לא עזרו להם. המון ממחלקות הרווחה העירוניות יצאו לחלטים, התקשרו יותר, ואלה לא שיחות נעימות. ואנשים עשו דברים והתנהגו בצורה שהיא לא הגיונית, כי הם הרגישו שמגיע סוף העולם ואפשר הכל, ובמין פרדוקס זה נהיה עת לחגיקות והשתקרויות והתנהגויות שהם לא ליום רגיל. אז התארגנויות חדשות, התארגנויות אזרחיות, היו הרבה יותר פעילות. זה לא ייתכן שאנחנו נבודד אנשים מהעולם לחלוטין עד שהמשבר הבריאותי יעבור. אני לא יכולה להגיד לך מה קורה בתוך בתי הסוהר, וכרגע גם אין ביקורים של לשכת עורכי הדין בבתי הסוהר. זאת אומרת, כל המנגנון של פיקוח וניטור, כל זה נעלם בן רגע. כרגע, לאסירים ביטחוניים אין שום קשר עם העולם החיצון. יש פה אוכלוסייה של אלפי אנשים שלא יכולים לראות את המשפחות שלהם, אבל גם לא יכולים אפילו להרים טלפון. מה שאנחנו דורשים מהממשלה, מה שדרשנו במכתב ששלחנו, בעתירה שנידונה הבוקר בבגץ, זה קודם כל לאפשר לאסירים גישה עם העולם החיצון. לאפשר להם יכולת לתקשר עם המשפחות שלהם, מכיוון שזה לא יכול להיות דרך ביקורים, זה חייב להיות דרך טלפונים, ולאפשר להם גישה לעורכי דין, גם אם זה לא דקה לפני דיון דחוף. הזכות לקשר עם המשפחה היא אלמנטרית. בטח בזמנים כאלה שגם האסירים דואגים למשפחות שלהם, והמשפחות מאוד דואגות לאסירים. אני הייתי מצפה דבר ראשון, שהממשלה תיקח אחריות על הנושא של ביטחון תזונתי. למשל, תכניס את התקציבים לכך לתוך בסיס התקציב ולא לכל מיני תוכניות כאלה ואחרות שהן מחוץ לתקציב, ואז כשיש בעיה עם התקציב, פתאום מסתבר שכל התוכניות האלה מתחילות לצלוע ולהיעלם. הייתי מצפה מהממשלה לדאוג למספיק כסף בבסיס התקציב שיאפשר גם את הקמחא דפסחא, גם את החלוקת מזון, גם את התמיכה בעמותות שעושות את העבודה של הממשלה ומחלקות בפועל את המזון הזה לאנשים. אני חושבת שלכל ארגון יש הזדמנות להבין, זאת אומרת, יש לו קהל שבוי בתוך הבית ויש לו הזדמנות להשתמש בקהילה שלו. אבל אני חושבת שהמצוקה המשאבית שאליה ייכנסו ארגונים תחייב אותם, ואני יודעת שגם קרנות ותורמים מבקשים את זה, תחייב אותם לשיתופי פעולה סביב פעולות שעונות על אותה שליחות חברתית. אז אני חושבת שלא תהיה ברירה, אלא לאחד כוחות. שמעת על קורבנות של המשטר הנאצי שאינם יהודים, שהיו גם במחנות ריכוז והשמדה? כן, בוודאי שאני יודעת. אנשים שהיו מוגבלים. ידעתי שהיו עוד אוכלוסיות, אבל לא ידעתי שלכל אחת היה תג משלה בצבע אחר. אני יכול לנחש שהשחור זה לכהי אור. אדם זה קומוניסטים, אני מנחשת. מי יודעת איך ענדו משולש ברוד? כנראה נשים. גייז, אוקיי. פולנים, סגול, אדום צוענים, ושחור אין לי מושג, מי נשאר? הטלאי הצהוב הוא חלק בלתי נפרד מהזהות היהודית-לאומית ומעברנו הקורבנים מתקופת השואה, והוא מהדהד את המספר הבלתי נתפס, 6 מיליון. לצד השואה של היהודים, נרצחו באותה התקופה מיליוני אזרחים נוספים על ידי המשטר הנאצי. רוסים, פולנים, צוענים, פגועי נפש, הומואים ואחרים. כמו היהודים, גם קורבנות אלו נשאו טלאי לצורך סימון, וגם הם הושמו במחנות ריכוז והשמדה. לצד הרצח של היהודים באירופה, נרצחו מיליונים של לא יהודים. יש חלק מהחוקרים שמעריכים את המספר שלהם ב-9 מיליון קורבנות, ואחרים אפילו אומרים שזה יכול להיות שזה
זה קרוב ל-20 מיליון. זו טרגדיה, אפשר לומר, אנושית, שקרתה להמון המון אנשים, להמון המון קבוצות, ושאנחנו מחברים יחד את כל האירועים, אז יש לנו הבנה יותר עמוקה לגבי המורכבות של הנאציזם, המכניזם של תורת הגזע הנאצית, וגם אפילו את אירוע השואה עצמו אנחנו יכולים להבין יותר טוב. אחרי שזיהתה שרית את חוסר המודעות הציבורית לקורבנות הלא יהודים של המשטר הנאצי, היא הובילה לעריכת אסופת מאמרים בנושא בשיתוף פרופסור יאיר אורון. הספר יצר עניין רב והתקיימו סביבו כנסים במטרה להעלות את הידע והשיח בנושא. מוצאים את הצוענים לתאי הגזים והצוענים מנסים להיאבק בשיניים, בידיים, לשרוט, לוקחים אותם לתא הגזים, זה קרוב מאוד, ובכל הזמן הזה נמשכו הצרחות והצעקות. אחרי כמה שעות הסתררה דממה. משום שהם חשבו שמדובר כאן בסוג של סטייה או מחלה, הם שלחו אנשים שהוגדרו כהומוסקסואלים, שהוכתמו בפשע של ההומוסקסואליות למחנות ריכוז. תדעו מה, אם אנחנו משווים להומוסקסואלים נניח ולצוענים, אז ממש הסיפור של דובה הוא אלום בהשוואה לשאר הנרדפים. We got a book from Switzerland which is called Crusade Against Christendom, and it gathered material from concentration camps in Germany about Jehovah Witnesses. It gave details, it even had plans of the camp. למרות מיליוני קורבנות הנאצים הלא יהודים, ממעטים מערכת החינוך והמוסדות ללימוד והפצת השואה לעסוק בקורבנות אלו. נשאלת השאלה, מדוע? השואה היא סיפור סבלם, השפלתם ורציחתם של היהודים. כל הקבוצות, למעט היהודים, לא נועדו להיעלם מעל פני כדור הארץ. רק היהודים לא היו אמורים להימצא כאן עכשיו. עצם לידתם היא כבר טעות, הם לא אמורים היו להיוולד. וזה הבדל עצום. ההתמקדות בקורבנות היהודים משתקפת היטב במסעות של הנוער למחנות ההשמדה בפולין. הכוונה זה שהנער הישראלי יצא למסע הזה ובסופו של דבר תתחזק הזהות הישראלית שלו והזהות היהודית שלו ותחושת אין ברירה והעולם כולו נגדנו וחייבים להתגייס לצבא והחשיבות של מדינת ישראל. ישנם מדריכים שמנסים לקדם לקחים אוניברסליים במהלך הסיורים לאושוויץ עם הרחבה על הקורבנות הנוספים. זהו מסע שיותר מרחיב את הדגש על הנושא האוניברסלי, על הערכים אוניברסליים. איך יכול להיות שאנשים הופכים להיות לכל כך רעים? איך יכול להיות שאנשים הופכים להיות במהירות כל כך בזק למכונות של הרג? מצד שני, האם דבר כזה יכול לקרות פעמים נוספות? האם דבר כזה יכול לקרות גם לנו? כמו שאנחנו רוצים שילמדו על הנספים בשואה היהודים, העולם שידע על זה, אז ככה גם אנחנו צריכים לדעת על הנספים האחרים שהיו בשואה. אתה להבין שהאוכלוסיות האחרות הם גם נפגעו, שהולוקוסט זה לא בבעלות יהודית בלבד, ואולי דווקא דרך זה יבינו את סבלן של אוכלוסיות אחרות גם היום. זאת אומרת, להבין שגם היום יכולה להיות שואה, אנחנו מדברים על שואת העם הסורי. לימוד הלקחים האוניברסליים של השואה בעולם הטריד גם את ממשלת ישראל, אשר קיימה לאחרונה דיון בכנסת. החשש הוא כי לימודי שואה הם לקחים על זכויות אדם, קליטת פליטים, תוך התייחסות לאירועים פוליטיים עכשוויים, מגמדים את האסון שקרה ליהודים. ברגע שאנחנו מחנכים דור שלא מוכן להתחשב בדעה של קבוצה אחרת, לא מוכן להקשיב, לא מוכן לנסות להבין, אז ההתנהגות שלו היא התנהגות תוקפנית. אנחנו היינו מיעוט שנרדף. לפיכך, אנחנו חייבים להיות סופר סופר ערניים לבעיות של מיעוטים אחרים שנרדפים. שכמו שאנחנו נרדפנו, אנחנו רוצים לעמוד בחזית המאבק
כדי לעזור תמיד לאלו שנרדפים, כי את זה, את הרוע כבר ראינו. חד גדיה, חד גדיה, אש השוס.